סולם, מלודי, ספר שעשו, חולם, צלול, רואה, אחור, כאב שבעיניים זה מעבר לאיתור, על מותי גם אם משהו בי מת, היא אמיתי מאמיני מת. יו, לא שמתי לב שאני מצלם אתכם, בוא'נה. פשוט אני רואה פה איזה סרט על פורים, זה קשור הרבה, כאילו, גם פה יש איזה פרסי מגלומן שהמליך את עצמו למלך וחושב שהוא יותר טוב מהיהודים, של היהודים. מי היהודים במקרה הזה? אני. אמנם לא קוראים לו אחשוורוש, יש לו שם לא פחות מטומטם. אבל החלטתי שאני הולך לחשוף, אתם יודעים מה? אני הולך לחשוף את האמת שלי. ולא יהיו פה לייקים. כי סקאי דמק הוא רון נשר. הוא בן זונה. הוא רעל על המייק. אני לא אדידס ולא נייק. אני מותג במו ידיי. אתם שונאים אותי, אבל אתם עוקבים פה אחריי. האמת כואבת ולכן קשה להתמודד. זה למה כל כולכם פה עדר ואני זאב בודד. סבלי מנהל. תכין את העורך דין. אתה עבדת על כולם, הייתי עד היום הדין. וכן, אתה אמיתי, כמו סקס עם חור בתוך סדין. אתה רצחת משפחה, סקאי דמק הוא יום הדין. אתה מבין? אתה קולט? אני לא צריך יותר מדי, חוץ מקלמר שיש בו עת. ואתה רק שוער בשער שאליו אני שועט. אני כמו ברוס לי ורונלדו. שאני בועט. ויש לי דובי גל. ועוד 13 מיליון דרכים לרכב לי על הגל. אני שרוט על החיים, זה לא קשור למר שימוני. נותן לאקסבוקס ולפרצוף שלט של סוני. המוות שלך יהיה הרבה יותר פנן ממוני. אתה הראפר של המדינה, אבל הם מתאפרים כמוני. אני מכוון את האמת שלי אל האור. חושב עליו ומדביק על החולצה שלי יזכור. אני רואה לך בשוקו ומשתין לך בברד. בעולם של רון נשר, סבו רק רון ארד. אתה לא היית ימני עכשיו מתלקק לכולם? לחרדי, לטבעוני, לאחמד טיבי, לשמאלן. מצאת סתם תימני, אמרת לו תהיה אייל גולן. יש מאוד שי פייב מחפש את היום סולן. תגיד, מה עם הקונצרט שחגגת לכבודך? שמעתי שהראפר היחיד שפרגן זה אתה לעצמך. דיברתי פה אמת, אז תתמודד עם כל הרפש. תגובתו של מר שימוני במאקו, רון נשר הוא חולה נפש. אוקיי. אתה כוסית של אבא, שגדל בצהלה. מה עם כל משפחת טק? שמעת היום הם חותמים אבטלה. אתה מפיץ בכל מקום ציונות, צועק לי עם ישראל חי! האמת שלך מתוסרטת כמו זאת של שי חי. אני גדלתי על משפחת טק, אז תתנצל בפני בבי, גייב, איציק, מטרו, בוסקילס והצל. לפני אחותי סיוון, וגם לא, אתה לא תשכח את שי. כי בזכותו נולדנו ההוא שיפיל אותך. היי. אני משאיר אותך כריח. ויוצר פה שערות. הבנת? סקאי יצר את העתיד, קובי איש המערות. אתה רצחת את הז'אנר, אני באתי להחיות. בסוף לסאב, כמו השיער שלו, לא יהיו ראיות. ואני 2 פאקינג מטר מעל כל העדר. גם אם תשב עם השטן, אתה הכי שטן בחדר. אבל הכל בסדר, אני לא נותר טינה. כל שנייה קובי אשתך בממתינה. אבל אני תמיד מסנן והיא לא מבינה, אז תגיד לה שלא כל כך אהבתי את התמונה. אתה תקוע כמו קוץ, ציפורן חודרנית בבוהן. ההומור שלי נמוך, כמו אלון דלוקו כהן. טליסמן, אליעד, סטטיק, בן אל, האידיוטים, 69, ג'אבי, נתנאל, הרבה שמות טובים. אתה בטח שואל מה הקשר. שאל אותם איפה הם היו, בלי רון נשר. פוסי. יש הכל, כל הזמן, עולה פחות, אם זה במזומן. יאללה תמיד סביבי, לאט מסביב, יאללה תמיד סביבי, ביבי, ביבי, ביבי.